אקטיביסטית, וגם הזדמנות לפגוש חברים ותיקים מאוד, וגם הזדמנות להכיר אנשים חדשים. הקבוצה הזאת היא קבוצה מאתגרת, כי אני לא יודע הרבה על הרקע, בטח לא על המכנה המשותף של הרקע של האנשים, ואני כבר מתנצל מראש שאני מכוון לאיזושהי רמה וירטואלית של ידע מוקדם, שבטח אף אחד, זה לא מתאים לאף אחד, זה כמו הסטטיסטיקאי שטובע במים שהעומק הממוצע שלהם הוא 40 סנטימטר. אז אם אני משעמם, אני אשתדל להשאיר את המסך של הפנים שלכם לפניי, ואם אני משעמם, תעשו לי תנועות בעניין הזה. אני אשתף מצגת שתלווה את הדברים. אם כל עבד כשורה, אז אתם אמורים לראות עכשיו מסך מלא. כן, רואים. רואים. ואני אנסה גם לעשות שאני אראה כמה שיותר מכם בו זמנית. ואני אגיד, תראו, השאלה שמלווה אותנו היא האם האנציקלופדיות עדיין כאן, ננסה להגיד קצת מה זה אנציקלופדיה, ננסה להגיד קצת טיפה על ההיסטוריה של אנציקלופדיות, ננסה לדבר טיפה על מהלך השינוי שלהם, וננסה לדבר קצת על טיפה, על מה אפשר לחקור באנציקלופדיות, כי האנשים שנמצאים פה, רבים מכם כותבים, כולכם בוודאי משתמשים, לפחות בוויקיפדיה, ובזה אני לא יכול לחדש, או לא מתכוון לחדש יותר מדי, אני כן רוצה לנסות לשאול, מה אפשר לחקור על וויקיפדיה, ומה אנחנו יכולים לעשות או להגיד על התהליך הזה של לחפש מידע. אני אדבר קצת פחות היום על לייצר מידע, זאת אומרת, קצת פחות על הצד המייצר, וקצת יותר על הצד המשתמש, אבל בעצם נדבר על שניהם. ואני לווה את זה גם קצת באמנות שמתייחסת לזה, זאת למשל תמונה מהמאה ה-18, שמספרת סיפור על, אתם יכולים לראות, זה מישהו מחפש מידע, אצבע תקועה בספר אחד, ומשקפיים על חותמו, והוא מעיין בקוצר ראייה במה שהוא מחפש בספר הזה. נחזור אל האיש הזה ואל הצייר הזה יותר מאוחר. הסיפור של אנציקלופדיה מסעיר באופן מעניין הרבה אנשים, הוא מסעיר גם את וולט דיסני. במה שנקרא מיקי מאוס קלאב, יש התעסקות באנציקלופדיות, ואם יצליח לי אז גם אראה לכם סרטון קצר על אנציקלופדיה בעיניו של וולט דיסני, אבל בואו נשאר רגע אחד באמנות גבוהה ובציור מתקופת הסוף הרנסנס, ונזכר שהסיפור של עץ הדעת הוא אחד המיתוסים הכי ותיקים. הסיפור של חווה מפתה את אדם בתפוח, אבל גם בלדעת, לחשוף את הידע, ומי פיתה את מי הנחש את חווה, או שמה היא בחרב פיפיות האהבה, פיתתה אותו העלוב כמו שאמר הגשש. הסיפור הזה בתקופת הרנסנס, מצויר כך, אבל אם נעשה זום אין לתמונה הזאת, ונסתכל על חווה מפתה את אדם, ונסתכל אפילו עוד יותר קרוב ונראה במה היא מפתה אותו, אז אולי חדי העין יכולים כבר לראות שמדובר שם במחשב או סמארטפון או טאבלט. הדעת הזאת שהנחש פיתה באמצעותה את חווה, וחווה מפתה באמצעותו את אדם, עבר איזה טרנזיציה, נמצא עכשיו באיזשהו מקום אחר. סיפור של דעת ושל מנגנונים שמנסים לאגור דעת ולשים אותם ביחד, ושל התהליך של לחפש במאגרי דעת, הוא סיפור שהסעיר סופרים ופילוסופים לאורך כל הדורות. אני לא אמנה את כל מי שתעסק בזה, אבל באמת המון. ארתור היינליין וארתור סי קלארק ואורסון ווילס ודייסון הפיזיקאי הפילוסוף ונילסן ואדמס ואסימוב וקארל סייגן, ואולי מפורסם מכולם הכתיבה של
של חורחה בורחס על על אנציקלופדיה ועל ידע, בעצם כמה סיפורים סובבים סביב העניין הזה, והכתיבה שלו על הספרייה ועל ספרייה של בבל, עוד מיתוס שמהדהד בחשיבה על ידע, לא רק שהיא בפני עצמה מרתקת ומשפיעה או משרה על החשיבה של תכנון מאגרי ידע עד היום, אלא שהיא גם משרה ציירים, אז יש סדרה של ציירים, לא אראה לכם את כולם, אבל אם זה מעניין אתכם, סדרה של ציורים בהשראת הכתיבה של בורחס על הספרייה של בבל, שכזכור הייתה סוג של יומרה לארגן את כל השפות, אחר כך לארגן את כל הידע בעולם במקום אחד, ומה זה יעשה, יומרה שעלתה לו לאדם ביוקר רב. עוד פעם הסיפור הזה של הגירוש מגן העדן שחווה האדם כתוצאה מהתפתותו לעץ הדעת, והסיפור של מגדל בבל והאסון שהוא המיט עליו. מגדל בבל הזה שמוביל לימים לזה שבוויקיפדיה יש 200 ולא יודע כמה שפות שונות, ואי אפשר שנאגד כולנו את המאמצים ביחד. יש הרבה מאוד אמירות על הסיפור הזה של מה שאנחנו יודעים שאנחנו יודעים, ומה שאנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים, ומה שאנחנו לא יודעים שאנחנו לא יודעים. הציטוט המפורסם של דונלד רמספלד, מי שהיה שר ההגנה, שר הביטחון האמריקאי, הסיפור הזה הוא סוג של מסגרת חשיבה על מה יש באנציקלופדיות ומה אין באנציקלופדיות ומה צריך להשלים שיהיה באנציקלופדיות ומה אנחנו באים לחפש כשאנחנו מחפשים דברים באנציקלופדיות, וזו זווית אחת שאפשר להסתכל עליה. זווית אחרת היא הפירמידה הזאת שאומרת העולם מלא נתונים, והנתונים האלה מקבלים משמעות והם מידע רק אם מסדרים אותו, והמידע הזה מקבל ערך רק אם הוא ידע שמשמש מישהו, וכל זה, רק חלק קטן ממנו, הוא חוכמה. אני רוצה לנסות להשמיע לכם קטע מוזיקלי, שהוא סוג אחר של תגובה למה זה ידע. הקטע הזה הוא קטע שנקרא שיר היסודות. תגידו לי שאתם שומעים. זה שיר שמחבר, חיבר אותו, הלחין אותו. חיבר אותו והלחין אותו ומבצע אותו. כן, רויטל. להשמיע, אתה השתקת את זה. כן, כי רציתי לדבר, אבל אתם רוצים להשמיע. עכשיו שהבנתם את העיקרון, אני אגביר את זה שוב לקראת הסוף לסטנצה האחרונה, וזה תום לרר, האגדי, המתמטיקאי שהיה מרצה בבית שהוא כתב את זה, הוא היה מרצה בהרווארד, והוא בשיר הזה נותן גרסה היתולית לידע שבטבלה המחזורית של היסודות. והסיפור המעניין הוא ממש הבית האחרון שבו הוא אומר, אז אומר תום לרר, קודם כל אפשר להגיד את כל הידע מהר ודורות שלמים של אוהדים שלו מנסים לחכות אותו ואת היכולת לחזור על הדברים האלה מהר. לסיפור הזה של ללמוד בעל פה הוא גם כן סוג של ידע, ורבים מאיתנו למדנו בעל פה במסגרות לימוד שונות, וגם זה היה צורה של ארגון ידע. לא ברור שזו צורת ארגון הידע הטובה ביותר או המובילה ביותר. אני אמליץ במהלך דבריי על כמה מקורות, על כמה ספרים שעוסקים בנושא הזה של אנציקלופדיות, מאחר שההרצאה מוקלטת, אז אין צורך לרשום מהר או אפילו לצלם, זה יהיה אצלכם באתר באיזשהו שלב, נכון? גיטית או רויטל. אז אני רק אגיד, יש היסטוריות על הדילמה הזאת של לקסיקוגרפים, זה בדיוק מה שתום לרר מדבר עליו, הוא גם מדבר על האם הידע זה הידע שהרווארד או גוף אחר בר סמכה טבע עליו את החותמת של אסמכתה,
יש היסטוריות של מילונים, The Secret Life of Dictionaries של, של שטמפר, הוא ספר נהדר בהקשר הזה. אני אזכיר אחר כך את גלייק והספר שלו על מידע, אבל אני אזכיר עכשיו את הספר שנקרא You Could Look It Up, שהוא אולי ההיסטוריה הכי טובה של ספרי יעץ. ומי מכם שעובד עם ספרי, בספריית יעץ, או נעזר בספריית יעץ, אני ממליץ עליו בחום. וכמובן הקומפנדיום הזה של הסיפורים על ויקיפדיה ביום ההולדת ה-20 שלה, שאולי ההיסטוריה העדכנית הטובה ביותר של ויקיפדיה. דילגתי על ספרו של אי-ג'יי ג'ייקובס, שגם עליו נדבר טיפה יותר בהרחבה בהמשך, אני רק אגיד, זה ספר שבו מתאר אי-ג'יי ג'ייקובס את החוויה של לקחת על עצמו, הוא נדר נדר, לקחת על עצמו לקרוא את האנציקלופדיה הבריטניקה, מן העמוד הראשון בקרח הראשון ועד העמוד האחרון בקרח האחרון, מתחילתם ועד סופם ברצף אחד במהלך שנה, הוא עמד בנדר והצליח לעשות את זה, ואפילו חי לספר את הסיפור, והספר הזה הוא הדיווח שלו על החוויה. לא משהו מומלץ לציבור הרחב, אפילו לא לציבור שכותב ערכים. אבל בואו עכשיו נפנה את הזרקור חזרה אליכם. האם יש פה מישהו בקהל שאין לו לפחות את אחד מהם? אני לא מדבר על המילון העברי המרוכז או מילון ספיר, מדבר גם על לוח הפעלים השלם ועל לוחות לוגריתמים ועל מגדירים לצמחים ועל מגדירים לציפורים ועל אטלסים כמובן. נדמה לי שבראבר נפטר ממש לא מזמן, אחרי נדמה לי כמעט 100 שנה של השפעה על התפיסה שלנו של הגיאוגרפיה, וכמובן המילון העולמי לעברית מדוברת של דן בן אמוץ ונתיבה בן יהודה, ואלה כולם ספרי יעץ שהיו אצלנו בבית. מהני אצל כמה, חוץ מטעמי נוסטלגיה, עוד קיימים הספרים האלה, ואם אנחנו מדברים על ספרים שנמצאים בבית, אז בואו נרחיב ונגיד גם מילונים בלועזית וגם ספרי יעץ בתחום מקצועי. אין לימודים בבית ספר לרפואה בלי ה-Gray's Anatomy, האנציקלופדיה הזאת לאנטומיה, שמשננים אותה לומדי רפואה, או ספרי בישול, שגם הם ספרי יעץ, והספר הבישול הזה, Joy of Cooking, הוא אחד היותר מוכרים. משום מה לא הצלחתי למצוא תמונה של ספרים של רות סירקיס, אבל מתאים פה בסדרה הזאת האוסף של רות סירקיס. ובפינה מימין למעלה, הספר מאוד חביב עליי, כי אני נחשפתי אליו בסוף שנות ה-70, ואולי אתם לא מכירים אותו, אבל אם יש למישהו עותק, אני מוכן לקנות אותו בהרבה כסף. זה ה-Whole Earth Catalog, זה ספר שכתב ליקט, סטיב ברנד, האיש שלימים הקים את הבולטין בורד האלקטרוני הראשון, ואחר כך היה המתעד של המדיה לב ב-MIT, והספר הזה הוא ספר של אוסף עצות, בכל נושא שעשוי לעלות על דעתכם, הוא בגודל של כ-80 סנטימטר גובה ו- 40 סנטימטר רוחב, זה ספר רציני מאוד מאוד כבד. מהספר הזה אני בין השאר למדתי איך לקשור עניבה בפעם הראשונה כשהייתי צריך, בדף שהיה מוקדש לנכי וייטנאם שהם קטעי יד אחת, והדף מסביר איך לקשור עניבה ביד אחת. הייתי צריך פתרון לשאלת היעץ הזאת הרבה לפני הוויקיפדיה, ולא היה לעניין הזה תשובה בבריטניקה שהיא בפינה הימנית התחתונה. אני ספציפית מראה את התמונה הזאת של הבריטניקה, כי זה האדישן האחרון, הגרסה האחרונה של הבריטניקה. מישהו יודע מה מייחד את הגרסה האחרונה? חידה שתישאר פתוחה לשנייה אחת, אני אחזור ו... האינטרנטית, מה? לא, דווקא היה באינטרנט עוד הרבה לפני כן. האמת שהוויקיפדיה הייתה מבוססת על גרסה ב-1910, שגם היא הייתה באינטרנט. אז לא, זה לא האינטרנטיות. יש משהו מיוחד בארגון, בצורת הבנייה של הבריטניקה בגרסה האחרונה, שעברה תפנית מעניינת, שנחזור אליה עוד מעט, אבל עוד אנחנו בנוסטלגיה, נזכיר שהיו המון אנציקלופדיות, לא רק בריטניקה, היה מי שהיה לו בריטניקה לנוער, ואנציקלופדיה תרבות, ואנציקלופדיה אביב, ואנציקלופדיה מכלל,
ומכלל החדש שהיה הרבה יותר טוב ממכלל הישן ועוד ועוד. חלקם היו קצת בסגנון האנציקלופדיה הסובייטית, זאת אומרת בעצם קלסר שאפשר להוסיף אליו דברים וגם אפשר להוציא ממנו דברים. חשבו על האלגוריה לוויקיפדיה. ובאופן כללי כל האנציקלופדיות ובראשן מלכת האנציקלופדיות אצלנו היו בין השאר עול גדול על התקציב המשפחתי. נמצאת פה בקהל גם בת זוגי, והיא תעיד שאנחנו חסכנו, אשכרה חסכנו לחם מפינו, כדי לקנות את האנציקלופדיה הראשונה לילדים שלנו. האנציקלופדיה שעלתה 3 משכורות חודשיות. אבל היה ברור שזה יהיה התעללות בילד, אם לא תהיה אנציקלופדיה מודפסת בבית. עכשיו הזמן לחזור ל... וולט דיסני, לשאול מה כל כך חשוב באנציקלופדיה. אז אומר לנו וולט דיסני, This could be about anything. And if you're like me, you wait and see. Or I've got curiosity. Curiosity, people say, killed the kitty cat. One fine day, well, this may be true, but hear me, here is what to do for curiosity. Get the encyclopedia, E-N-C-Y-C-L-O-P-E-D-I-A. וגומר, אני אחסוך לכם את ההמשך, אני רק אגיד, האנציקלופדיה לא התחילה עם וולט דיסני, והיא גם לא התחילה עם אנציקלופדיה עברית, והיא גם לא התחילה עם אנציקלופדיה בריטניקה, והיא גם לא התחילה עם חבורת הצרפתים הזאת, אבל הרבה אנשים מייחסים לה, לחבורה הזאת, את זכויות היוצרים. זאת אומרת, התחילה הרבה הרבה קודם, יש עדויות לקומפנדיה של ידע, שקדמו בהרבה ל-1751, מועד בו צוירה התמונה הזאת. התמונה הזאת כוללת חבורה של אורחים צרפתיים של ה... גרסה הצרפתית לאנציקלופדיה, שהייתה ייבוא של הגרסה האנגלית לאנציקלופדיה, ותראו איזה שמות יש פה, בין האורחים הראשונים של האנציקלופדיה הצרפתית, נכללים וולטר ורוסו ומונטסקייה, ואולי טיפה פחות מוכרים ז'וקור ודומטון, ודלמבר שהיה האורך הראשון. אבל אנחנו הולכים מוחרתיים לקלפיות, בין השאר הודות למונטסקייה ולהפרדת הרשויות, שהוא המציא, ואנחנו מייחסים הרבה מאוד מהחשיבה שלנו על פילוסופיה וספרות בכלל למהפכה הצרפתית ומחולליה, שהיצירה של האנציקלופדיה הזאת, האנציקלופדיה הצרפתית, הייתה אחת מההצהרות הגדולות שלה, נגיד מאחורי הקלעים, שחלק גדול מהחברה האלה בילו גם לפני עריכת האנציקלופדיה וגם אחרי עריכתה זמן בכלא, קצת בצדק, כי הם היו בין השאר שודדים וגנבים ומושחתים, קצת בגלל פורנוגרפיה שהם התעסקו בה, קצת מעוד סיבות, ובכל זאת הורישו לנו את האנציקלופדיה. מי שמכיר קצת את ההיסטוריה של ג'יני ויילס, כנראה לא מופתע מהסיפור הזה שמאחורי הקלעים באנציקלופדיה הצרפתית. אנציקלופדיה הצרפתית, זו שכולנו זוכרים, של וולטר ומונטסקייה ורוסו וגדולים אחרים, התחילה, העמוד הראשון בה היה הציור הזה, הציור של הסרת הרעלה מעל פניה של האמת. הציור מצייר את ההיגיון ואת הפילוסופיה, קוראים את הכיסוי מעל פניה המחוסים של האמת, ויש חגיגה גדולה, כי עכשיו האמת גלויה לעין. מצטער שאני לא יכול לתת לכם את המקור בצבע, כי הוא לא נשתמר, יש לנו רק את הדפים המודפסים בשחור לבן, אבל אתם יכולים לראות ש-1772, כלומר 20 שנה אחרי התמונה הזאת שראינו, כבר יוצאת גרסה כוללת איורים, גרסה של האנציקלופדיה. אבל חזרה לאנציקלופדיה העברית, שהייתה גאווה לאומית פה, כשהתחילו להוציא את כרכיה הראשונים בשנות ה-50, תהליך שהסתרך לתוך שנות ה-60 ואפילו לתוך שנות ה-70, לכמה מכם הייתה אנציקלופדיה עברית בבית, סתם תרימו יד כדי שנראה, ולכמה מכם עדיין יש אנציקלופדיה עברית בבית. אני לא אשאל אתכם לאן האנציקלופדיה שלכם הלכה,
כן יודע, צילמתי. האנציקלופדיה העברית מוצאת דרכה אל, אחר כבוד, אל מקומות כאלה, או לשימושים בתוך הבית כאלה, או לשימושים שהם לא השימוש המקורי שלהם. וזה קצת, זה קצת עצוב, זה קצת צובט בלב, אבל, אבל לשם הולכים הספרים. הסיפור הוא סיפור שהקריקטוריסטים מספרים אותו, כשאומר האבא או הספרן או האיש המבוגר, אומר לילד, אתה רואה את הדברים האלה? אלה אנציקלופדיות, הם הגרסה המוקדמת של גוגל. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו לאן נעלמה האנציקלופדיה, הם בצדר. אתה מכיר את הפרודיה במדריך הטרמפיסט לגלקסיה? כן, הזכרתי קודם את אדאמס, הזכרתי קודם. על האנציקלופדיה גלקטיקה שנעשתה גדולה וגדולה עד שסוף סוף המציאו את האינטרנט או משהו כזה, ואפשר היה להעביר אותה למחשב, ואז התפנו המון מקומות חנייה בחצר של האוניברסיטה, וזה גרם להמון שמחה. בדיוק דרור, זה בדיוק מה שהשקף הזה דיבר עליו. המדריך הטרמפיסט לגלקסיה זה אדאמס, שנמצא פה במקום הרביעי ברשימה הזאת, ואדאמס, כשהוא כותב על אנציקלופדיה גלקטיקה, הוא כותב על אנציקלופדיה גלקטיקה, יש כמה שכתבו על אותה אנציקלופדיה עם אותו שם עוד לפניו, יש ממש מסורת של לדבר על אנציקלופדיה גלקטיקה, ואתה צודק, ההתפנות של מקומות חנייה היא חלק מהסיפור. הייתי אומר שרופאי הקילה, מי שמטפלים במי שצריכים לסחוב ספרים כבדים כשעוברים דירה לדירה, גם כן איכשהו הפסידו מפרנסתם. אני יכול להגיד לך, אצלי בבית סוף סוף נפטרנו מהאנציקלופדיה ההיא שקנינו לילדינו, ולא תאמינו, נפטרנו ממנה לא לפח הזבל וגם לא לצרכים כאלה, אלא לאיזה שהם צרכים אחרים שאפשר לדבר עליהם. אבל הדברים אמורים בספרים באופן כללי, ובמקומם או תפקידם, זה עוד רגע אחד להישאר במדור הנוסטלגיה ולהגיד, אנציקלופדיות זה לא רק של הגויים, היו גם אנציקלופדיות של יהודים. הנה אנציקלופדיה בעברית, מ-1789. זאת אומרת, עשור או שניים אחרי שיוצאת האנציקלופדיה הצרפתית, האנציקלופדיה הזאת יוצאת בברלין, עורך אותה אחד ברוך ברבילי בלינדה, ואתם רואים פה את שער השישי שעוסק בביולוגיה, האנציקלופדיה מודפסת בכתב רשי, תמהני כמה מכם עוד יכולים לקרוא כתב רשי, אבל תראו, כתוב שם בשורה הראשונה, באפריקה ואמריקה הדרומי, אמריקה הדרומי זה זכר, ואינדי מזרחית, אינדי זה נקבה, ושם יש בעלי חיים שכוללים את קרן החותם, זה העברית למה שהיום קוראים קרנף, ואת הלועס פלפל, ואת העורב המוכר לנו עד היום. זאת אומרת, אנציקלופדיות זה לא, זה לא דבר של המאה ה-21, ולא המאה ה-20, ולא המאה ה-19, ולא המאה ה-18, קיים עוד קודם. וזה מוביל אותנו ל-A.J. Jacobs, היה עיתונאי בענייני מדע של ניו יורקר, והוא כותב על המסע הזה של לקרוא 33 אלף עמודים מודפסים, ובהם 44 מיליון מילים, המכסים 10 מיליארד שנה של היסטוריה. הספר הזה הוא בערך בין 10, והוא נכתב פחות או יותר בדקה ה-90 שאפשר היה לכתוב ספר כזה, כי היום מי יקרא את כל הוויקיפדיה? זה לא דבר ש... בכלל אפשר לעשות. בשנת 2006 יוסי ורדי ארגן את הכנס הראשון שנקרא DLD, והוא הזמין שניים או שלושה ישראלים לבוא איתו, והוא סיפר לנו שזה משוגע אחד בשם ג'ימי ויילס יהיה שם, זה היה בכנס היה במינכן, ואנחנו התארגנו להביא לג'ימי ויילס מתנה, הדפסנו לו את הוויקיפדיה, וקיבלנו מאלעל את ה... את ההסכמה להסיע את הוויקיפדיה. אני לא יודע כמה אלעל או מישהו אחר היה מוכן להעביר את הוויקיפדיה המודפסת היום בטיסה,
אבל ברור לי שזה היה פשע נגד הקיימות, אם היינו מדפיסים עכשיו את, את ויקיפדיה, זה לא אפשרי. ג'יימס גלייק, שאולי מוכר לכם יותר מספרו המופלא על כאוס, שהיה רב מכר גדול, כתב ספר לא פחות מעניין על ההיסטוריה של מידע, ספר אב קרס מאוד, שאני ממליץ לקרוא אותו, כי הוא בדיוק נכתב על ויושב בצומת של הנקודה שבה הפכנו לדיגיטליים. הפכנו לדיגיטליים בכל מיני אופנים, עברנו מן התמונה הזאת שבה התחלנו אל עולם דיגיטלי, עולם שבו הדברים הם כבר לא פיזיים, הם כבר לא כבדים, הם כבר לא תופסים מקומות על המדף או במקומות חנייה, והסיפור הזה של להיות דיגיטלי, הסיפור הזה שבעצם כל דבר שבסביבותנו מתכנס אל המסך, לוח השנה והרולודקס, העת והפנקס, המחברת והמילון, הפקס והטלפון, השעון והכל נעלמים, הופכים אטומים לביטים, זו הסיסמה שניקולס נגרופונטי טבע בספרו להיות דיגיטלי, הכל נעלם, אין יותר עיתון מודפס אלא למי שצריך את העיתונים בשביל לעטוף דגים ישנים, והכל התכנס לדיגיטלי, זה תהליך שאנחנו קוראים לו שעון דיגיטלי, תהליך שקוראים בו הרבה דברים, במהרה אני אגיד כמה כותרות למה קורה כשהדברים נהיים דיגיטליים, כשהדברים נהיים דיגיטליים אז המרחק מת והזמן מת והמרכז מת והפרטיות מתה והשיח משתנה בצורה דרסטית, גם השפה וגם האופנים שבהם אנחנו מקשיבים אחד לשני ומתבטאים אחד לשני, וגם הספר המודפס מת ביחד עם רוב הדברים המוחשיים האחרים שהיו קיימים, וגם הזיכרון שלנו, הצורך שלנו ללמוד דברים בעל פה, חזרה לטום לרר והשיר על היסודות בטבלה המחזורית, ומכאן שאלות פילוסופיות, אנחנו לא צריכים לזכור יותר דברים, אז מה המשמעות של חיים? אם אפשר להוריד, לעשות דאונלוד של כל מה שפעם זכרנו לדיסק און קי, וזה אנחנו. מות האמת ומות הבחירה, כי האלגוריתם מחליף את הבחירה, ומותה של הכיתה והמות, או השאלה של מות ההבטחה. גנבתי את השקף הזה מהרצאה אחרת, רק כדי להדגיש את העניין הזה של מות הספר המודפס. אנחנו יוצאים מהתקופה הגוטנברגית, התקופה שהוגדרה ב-500 השנים מאז שגוטנברג יצר את ספר המודפס, ואנחנו עוברים לעידן הפוסט-גוטנברגי, שבו תחליפים לספר המודפס, כלומר בין השאר תחליפים גם לאנציקלופדיה, דוחקים את הספר, אז הספר הנשמע, אני שומע הרבה יותר משאני קורא, אולי בגלל עיניי התחות נראות לאחרונה, וגם את הוויקיפדיה אפשר לשמוע היום במקום לקרוא, ויש יותר ויותר שעושים את זה, וגם הספר הדיגיטלי, וגם הכתיבה שהיא באורחים אחרים, ועל ידי אנשים אחרים, ובכלל רשימה ארוכה של זכויות הספר הדיגיטלי, על פני הקודקס המודפס. אני לא זה נושא ההרצאה, אני רק רוצה להגיד, יש כל כך הרבה סיבות, נאמר שלום לתקופה הגוטנברגית, ניפרד מהספר המודפס ונעבור לתחליף שלו. אולי חוץ מן הנוסטלגיה. כל פעם שאני מדבר על סופו של הספר המודפס, אני מרגיש איך אני עולב באנשים, אני מרגיש איך אני דורך לאנשים על היקר להם מכל. כי הסוף של הספר המודפס זה פרידה מדברים כל כך קרובים ללבנו, ואז אני ממליץ לאנשים שמספרים לי על זה שמה, הספר זה אנחנו, זאת הזהות שלנו, זאת התרבות שלנו. איך אתה מעיז בכלל להיפרד מהספר? אני ממליץ להם להסתכל על הסרטון הזה שהפיקה הטלוויזיה הנורווגית, חפשו Introducing the Book ביוטיוב, אין לי זמן להראות את זה, אבל זה מראה את נזירים בסקריפטוריה, במקום שבו נכתבו בכתב יד המגילות או הספרים הכתובים בכתב יד בתקופה שממש לפני גוטנברג, שמציגים להם את הספר המודפס, מציגים להם את הקודקס, ומראים את הקושי שלהם בלעכל את הטכנולוגיה החדשה הזאת. זה סרטון מאוד משעשע, אני ממליץ, תשמעו לכם Introducing the Book, ותלכו לראות אותו,
ואז תשאלו את עצמכם, האם מי שמביע התנגדות לסוף הספר המודפס, לא בעצם משחזר את ההתנגדות, את הקשיים של הנזירים בסקריפטוריה, כשלא לא קיבלו את המעבר מן המגילה אל הספר המודפס. אבל הספר המודפס כולל גם את החולשותיו, כוללים את המשקל שלו ואת העריצות של הלינאריות, ואת המחיר היקר של הוצאתו לאור, והתחליפים שלו מאפשרים לנו הרבה יותר קלות בחיפוש, full text search, הרבה יותר קלות בcopy and paste, הרבה יותר קלות בכתיבה בשולי הספר, הרבה יותר קלות בנגישות, הרבה יותר זול, הרבה יותר ניתן לתיקון, כל כך הרבה סיבות שהספר שאיננו מודפס, לא על גבי פורמט של מה שנקרא dead tree, על פורמט של עץ מת, שזה כבר, זה כבר אפילו לא ממש ויכוח. הייתי בכנס של מוציאים לאור לפני כמה שנים, וראיתי שם שני דברים. אחד, המוצר הנמכר ביותר חוץ מהמוצרים של המוציאים לאור, היה ספרי נגד הג'וקים, השטוחים האלה, שחיים בספרים מודפסים, והם מבחינתי עדיין אחד מהמרכיבים הגדולים של ספרייה מודפסת. והדבר השני, עוד יותר מעניין, גם הוא ספרי, ספרי של ריח של ספרים ישנים. מי שבאמת לא יכול להיפרד מספרים, הרבה פעמים אומרים, כן, אבל הריח, הריח, הנה, יש ספרי, אפשר להשפריץ אותו על הקינדל, ואז אפשר ליהנות גם מן הנוסטלגיה, וגם מן הפרוטביליטי והיבילות. הסיפור של נוסטלגיה לספר המודפס, הוא הסיפור של זה שאנחנו רואים, קוראים לעצמנו בחוסר צניעות, עם ספר, ומדברים על ידע כידיעת ספר, ושולחים את הילדים, לבית הספר, ולכן נורא קשה להיפרד מהספר, נורא קשה לעבור מן הספר למה שמחליף אותו. אבל אנחנו, ברצותנו או בלי לרצות, עוברים מן הספר, אפילו במיטה, ויד על הלב כמה מכם לוקחים עכשיו למיטה, טאבלט או קינדל או חס מלהזכיר, סמארטפון, וקוראים ואולי גם מקשיבים לספרים, זה מה שקוראים באנגלית far cry, או התרחקות אדירה מחדר הקריאה האגדי של הספרייה. זה ה-reading room של ה-New York Public Library, של הספרייה הציבורית בניו יורק, שכל מי שיצא לו להיות שם עדיין מסתכל על זה בסוג של חרדת קודש. רואים דברים דומים גם בספריית הבודליאן באוקספורד ובספרייה, אפילו בספרייה הלאומית שלנו. אבל זו סופה של תקופה, וילך בדרכה של האנציקלופדיה שנעלמה מן המדפים שלכם, ובדין, כי אין הצדקה יותר שזה יהיה נגיש רק למי שיכול לעלות לרגל למקדשים האלה, ואין הצדקה יותר שהמילה המושמעת ביותר בספרייה תהיה שקט, או ש, וצריך, אנחנו צריכים להתקדם, כמו שאומר הקריקטוריסט, זו ספרייה, ילדי החביב, גרסה מוקדמת של ה-World Wide Web. והבטחתי שנדבר קצת על חיפוש. ואחד האייקונים של החיפוש זה המשחק הזה A for Effie. כמה מכם שיחקו את המשחק הזה בעצמכם או עם ילדיכם? הסיפור הזה של לחפש הוא חלק מהחוויה הזאת של להיות, לתהות ולתהות בעולם של ידע. אז מישהו כבר איתר את אפי בציור הזה? תודו למי שיש קצת ניסיון עם העניין הזה, תודו שזה לא דבר, לא קל להימנע מלנסות לחפש, אני אפילו רואה חלק מכם רוחמים פנימה אל המסף כדי לנסות לחפש, אבל מה שאני ממליץ לכם זה אל תאמצו את העיניים, כי אנחנו יכולים לבקש מהמכונה לחפש בשבילנו, והיא תהיה הרבה יותר יעילה ומהירה, היא תאתר את אפי, כשם שהיא תיאתר כל דבר אחר שנרצה בקודקס. כי הבסיס של המקצוע הזה של מחשוב הוא, ואחד המרכיבים העיקריים של לימודי היסוד בתחום הזה, זה השאלה של איך מסדרים דברים. וכל מי שלמד אפילו קורסים בסיסיים בתכנות, למד בבל סורט
shell sort ו-heap sort ו-quick sort והתיאוריות והטכניקות והאלגוריתמים של איך מארגנים דברים. איך מארגנים דברים? זה הטכניקה שמאחורי דברים כמו אנציקלופדיה. איך ארגנו את האנציקלופדיה ב-1789 בברלין? איך ארגנו את האנציקלופדיה ב-1951 וולטר ומונטסקייר ורוסו? איך ארגנו את האנציקלופדיה בריטניקה ואת האנציקלופדיה מכלול ותרבות ודומיהם? ברבים מאוד מהם ענו על השאלה איך מארגנים מידע או איך מסדרים לפי סדר האלפבית. כך היו מאורגנות מרבית האנציקלופדיות של ילדותינו. יש גם שיטות סידור אחרות, לפי מי שהכי ותיק, לפי מספרי ברזל, לפי הגודל, הספריות מאורגנות לפי שיטת קונגרס, או לפי שיטת דוי, או לפי שיטת קונגרס ודוי, חוץ מהספרים הגדולים שצריך לשים אותם במדף אחר, וחוץ מהספרים היקרים ששמים אותם בחדר שמורים. לפי הסיפור הוא שרק מקורות מעטים בחרו בשיטה שהיא הרבה יותר הגיונית, והיא לפי סיווג נושאי. כי תראו, הארגון לפי סדר א' ב' כמעט מבטיח ששני דברים קשורים אחד לשני לא יהיו אחד ליד השני. וכשאלתי אתכם קודם מה ייחד את האדישן האחרון של האנציקלופדיה בריטניקה, האנציקלופדיה בריטניקה בגרסתה האחרונה, האדישן האחרון, הייתה הראשונה שסודרה לא לפי סדר א' ב', אלא דווקא מקרופדיה לפי סיווג נושאי, וזה היה בולד מוב מבחינתה. סליחה? המיקרופדיה והמקרופדיה. נכון, נכון. היה שם ארגון שכלל אינדקס, זה המיקרופדיה, שהיה מסודר לפי סדר א' ב', כי הקהל לא יכול היה להיפרד מזה לגמרי ומיד, אבל מה שהיה להגיד נאמר במקרופדיה, והוא היה מאורגן לפי סיווג נושאי, והבריטניקה פשטה את הרגל. רגע, האנציקלופדיה העברית כרך וב היה ארץ ישראל, זאת אומרת, היה פתאום בתוך האנציקלופדיה, בתוך המדף, היה כרך אחד נושאי. כן, אבל לא היה בסדר א' ב', כרך שש. נכון, נכון. כי חמש היה א' וכרך זין כבר היה עבר לב'. אז איך מסדרים זה התחלת השאלה של איך אנחנו נסדר בעולם שהוא דיגיטלי, בעולם שבו אנחנו משתמשים בהמון טכנולוגיה, והטכנולוגיה הזאת אפשר לראות אותה כמאיימת על הילד, או משפרת את תהליך הלימוד, אפשר לראות אותה כמועילה או כמזיקה. אני אישית חושב שהזינוק קדימה מבחינת זמינות מידע, חוץ מיתרונות לספר שאיננו מודפס, הוא אדיר, ואני אוהב לטובת העניין הזה את התמונה הזאת שהייתה מאוד פופולרית, היא הייתה ויראלית בעיתונות לפני כשנה וחצי. איזה צלם עיתונות זריז תפס קבוצה של ילדים הולנדים ברייכסמוזיאום באמסטרדם, יושבים ומעייניהם כולם נתונים לתוך הטלפונים הסלולריים שלהם, וגבם מופנה לתמונה הקלאסית הזאת, למשמר הלילה של רמברנט, והתמונה עברה כאש בשדה קוצים בעיתונות העולמית. תראו את הנוער הדפוק הזה שיותר מעניין אותו הסמארטפונים מאשר אמנות קלאסית, אבל החדשות הטובות הן שהסתבר מהר מאוד שהחבר'ה קוראים בוויקיפדיה, הם עסוקים בלעשות איזושהי משימה של ללמוד על רמברנט ולהשוות לפרמיר ולדבר מה שהם יושבים שם במוזיאון על יד היצירות האלה, ובהשראת היצירות מחפשים עוד מידע, דבר שלא היה אפשרי כשהמידע לא היה נגיש בסמארטפונים. אני חושב שזה מסגיר משהו על התפיסות הסטריאוטיפיות שלנו של נוער, מכוון אותנו אולי להיות קצת יותר סלחניים וקצת יותר פתוחים לצורות חשיבה חדשות, וגם לראות לאן הטכנולוגיה הזאת יכולה להוביל אותה. כי הספרים האלה שהיו כל כך יקרי מציאות, שהיו צריכים לקשור אותם בשלשלאות, זה לא מבוים. ככה היו הסקריפטוריה, כשספר דרש שנה או שתי שנות אדם להעתיק אותו ידנית בזיעת אפיים, אז הוא היה יקר, וכשהוא פתאום קל מאוד לשכפל, כשבהשפעת הכלים שלנו, הקונטרול C, קונטרול V, כל כך זמין ושימושי, אז הספר הזה הופך להיות הרבה יותר נגיש,
והדיגיטליות מאפשרת לנו לעשות הרבה דברים שלא יכולנו לעשות קודם, זה כמובן מביא אותנו בין השאר לוויקיפדיה. אני חושב שלקהל הזה אני לא צריך להכביר מילים בשבחיה של הוויקיפדיה על תכונותיה השונות, אבל אני בכל זאת אציק לכם כמה דברים שאולי נעלמו מעיניכם. אני למשל אגיד שאפשר, כיוון שזה היום דיגיטלי, לא רק לכתוב הרבה ערכים, ולא רק להצליב ולקשר ביניהם, אלא אפשר גם להשתמש למשל באנימציה. ואפשר להסביר את הפאי באמצעות, זה הכל דברים גלובים מתוך ויקיפדיה, נמצאים בויקיפדיה. להראות שכיף זה 2πr בטקסט, זה עניין אחד. להראות שהיקף זה 2πr באופן הזה, זה דבר שאני הגעתי לגיל 60 לפני שראיתי בפעם הראשונה כמו שצריך. להבין את המשמעות של חקר פונקציה באמצעות הגרפיקה שלו, גם כן לקוח מתוך ויקיפדיה, היכולת לקשר לערכים בשפות שונות וכיוצא באלה, משהו ייחודי לצורת הגירה של מידע כמו בוויקיפדיה, ולכן הגוספל של ג'ימי ווילס, שוו בנפשכם עולם שבו כל אחד על גבי כדור הארץ ניתנת לו גישה חופשית לסך הידע האנושי, אנציקלופדיה גלקטיקה בגרסת המאה ה-21. אני רוצה לספר לכם על אנציקלופדיית מכלול. כמה מכם מכירים את אנציקלופדיית מכלול? שניים, אני רואה שרבים לא מכירים. עוד אחד. גם אני מכירה. יופי. אז לטובת אלה שלא מכירים, אני רק אגיד, יש בחברה החרדית גרסת ויקיפדיה, גרסה מועתקת מהויקיפדיה הדוברת העברית, שיש בה הכל חוץ מנשים ואבולוציה. ועכשיו יש מקום לשאלה ערכית, האם אנחנו מעדיפים ש10% מהקהל הישראלי יהיה חשוף לסך הידע האנושי מינוס נשים ואבולוציה, או שלא יהיה חשוף בכלל? לא נפתור את השאלה הזאת כאן, בטוח שיש דעות לכאן ולכאן, אבל עצם ההזדמנות לשאול את השאלה לא הייתה עולה כשזה היה ספרים מודפסים. הרעיון של היכולת לייצר אנציקלופדיה על בסיס ערכים, ערכים של, שאני חושב רוב הנמצאים פה שותפים להם, הוא רעיון שוויקיפדיה מאפשרת בגלל בין השאר ההתרחקות מהספר המודפס וההאחזות בו. אני רוצה להראות לכם סרטון קצרצר, זה הסרטון הזה. ולשאול למה הוא קשור לענייננו. קשור לענייננו בגלל זה עדר. או להקר, או להק, או נחיל, או אספסוף, או חמרמרת, או כן, או ערב רב, או המון, שאלה רק חלק מהמילים שפיתחנו בשפתנו ב-200 השנים האחרונות, כשגיבשנו עמדה מאוד ביקורתית על אדרים ואספסופים וקהלים ונחילים, ועוד אחד מאבני היסוד של ויקיפדיה, זה המעבר מתפיסה של ההמון, הערב רב, החמרמרת, האספסוף והעדר כמשהו שלילי למשהו שהוא לפחות פוטנציאלית חיובי. כמו שרבים מן היושבים פה יודעים, הרעיון של חוכמת ההמונים, רעיון שאנחנו יכולים לגייס את הרבים כדי לייצר תבונה קולקטיבית, שבהתנהלות נכונה, לא תמיד ולא בהכרח, בהתנהלות נכונה, היא עולה על אפילו התבונה של הגאונים ביותר, אפילו על וולטר, רוסו ומונטסקיו, אפילו על
שהיהו לייבוביץ' ובן ציון נתניהו, אחרי אנציקלופדיה העברית. הסיפור הזה של חוכמת ההמונים הוא מרתק, והוא חלק מהגוספל הכללי יותר הזה, של בואו נבנה אנציקלופדיה מקוונת, שנדגיש בה את הגישה הניטרלית, שהתוכן שלה יהיה חינמי, שכל אחד יוכל לערוך אותה, שנדגיש בה את הציביליות ואת הכבוד ההדדי, ושאת כל זה נעשה בלי כללים, בלי חוקים מוקשים שמגדירים את זה. באיזה מידה ויקיפדיה כזאת או אחרת עומדת בשאיפה הזאת, אנחנו נצטרך להשאיר לכל אחד לבדוק, להכריע בעצמו, אבל הקהל הזה שחלק ממנו זה אנשים שיושבים פה, הויקיפדים, הרעיון של זה שיש גרסאות קודמות וגם אליהן יש גישה, זאת אומרת אפשר לעשות טרייסינג של איך הגענו עד לכאן, והסיפור של מלחמות עריכה ובפי שיחה וכיכר העיר והקפיטריה וכיוצא בהלה, מייצר תפיסה אחרת לגמרי של יצירה והגירה וארגון ידע, תפיסה שאני מוכרח להגיד, אנחנו רק בימים הראשונים של ללמד את הציבור לעשות בו שימוש. רוב הציבור כבר מכיר ויקיפדיה, זה אחד מהאתרים הפופולריים ביותר, אבל רק אחוז מאוד קטן מגיע להסתכל על גרסאות קודמות ולראות מתי והאם זה עודכן ועל ידי מי. עוד, חלק עוד יותר קטן מהציבור של המשתמשים בכלל יודע שיש מלחמות עריכה ומה ההיררכיה של ויקיפדים ושל בירוקרטים וכיוצא בהם. הסיפור של זירות אחורי הקלעים של כיכר העיר וקפיטריה הוא סוד כמוס שמור באמת למעטים, הוא לא אמור להיות שמור למעטים, אבל הוא יחסית שמור למעטים. ולכן ההסתכלות על המידע בויקיפדיה צריכה להיות הסתכלות ביקורתית. צריכים להבין שלמרות שכולנו משוכנעים שזה בעוד 100 שנה, כשיכתבו את ההיסטוריה של תחילת המאה ה-20, אחת משלוש התרומות, לדעתי אולי התרומה החשובה ביותר מבחינה תרבותית לאנושות, תהיה הויקיפדיה, מבחינת שינוי כיוון והנגשה של מידע. ובכל זאת צריכים להסתכל על חסרונותיה, חולשותיה, בעיותיה, ולא מעטים אלה שעושים את זה. יש, חוץ מהספר על חוכמת ההמונים, שנה הכתיבה המרתקת של הווארד ריינגולד, על מה שנקרא Smart Mobs, לא Wisdom of Crowds, אלא Smart Mobs, ותראו איך שאלה סינונים זה אחד של השני. כל הדיון בזנב הארוך ומשמעותו לגבי תכנים שהצית קריס אנדרסון, וכל הדיון בוויקינומיקס, שהציתו טאפסקוט וויליאנס, וכל הספרים של קליי שירקי, ובמיוחד הספר Here Comes Everybody, רלוונטיים לעניין. אני אזכיר לרגע אחד את יוחאי דנקלר, שהספר שלו, The Wealth of Networks, מופיע פה בפינה הימנית התחתונה. יוחאי כתב על הפוטנציאל האדיר שעולה מתוך רשתות, ואחת הדוגמאות הכי חזקות שהוא נאחז בהן בספרו, זו הויקיפדיה. הוא מדבר על ההזדמנויות האדירות שעולות לאנושות, למלא את מה שקליי שירקי קורא לו The Cognitive Surplus, העודף הקוגניטיבי שפתאום יש לנו, בואו נרתום אותו לטובת עושרם של רשתות, והוא קורא בזה תיגר על ספרו ההיסטורי של אדם סמית, The Wealth of Nations, עושרם של לאומים, ספר הקלאסי הקפיטליסטי, והוא אפילו קצת רומז בקריצה, אולי הויקיפדיה היא התחלת הפוסט-קפיטליזם. בנקלר לא התקבל בתשואות רבות, יש הרבה שמתווכחים איתו, יש גם התערבות מפורסמת בינו ובין ניקולס קאר, מי שרוצה להרחיב ולהעמיק, חפשו את הבנקלר קאר וייג'ר, ההתערבות ביניהם, שעוסקת בפוטנציאל ההישרדות של ויקיפדיה. בהתערבות הספציפית הזאת, שנערכה לפני 15 שנה, בנקלר אגב היה הדובר הראשי בכנס של ויקימדיה, שערכנו פה בישראל לפני, בין איזה 10 שנים, ב-2011, והוא כבר אז דיבר על הבנקלר קאר וייג'ר, על ההתערבות שלהם. אני חושב שיוחאי בעצמו שינה את דעתו בשנים האחרונות,
אורי, אתה רואה, אנחנו לא היחידים שמזדקנים, גם הוא. אבל הסיפור, הסיפור הוא מעניין. ואחרון אני רוצה להזכיר את ספרו של דיוויד ויינברגר. דיוויד היה מנהל בספרייה של הרווארד, וכתב את הספר Everything is Miscellaneous. ספר שאומר, בעידן הדיגיטלי, תעזבו כבר את השאלה איך לסדר דברים. הכל נגיש בפול טקסט סרצ' בחיפוש לא לינארי, תחשבו על החיים כאילו הכל צריך להתנהג כמו מגירת השונות בבית. המגירה שבה דוחפים את הדברים שאי אפשר לארגן אותם על פי כלל הזה או האחר, הכל שונות. ונשאלת השאלה הפילוסופית, האם אנחנו בשלים לעידן שבו גם את הידע אנחנו נפתח לעולם שבו הכל שונות, נבטל את הפקולטות לנושא X או לנושא Y, נבטל את ההתמחויות בנושא Z או בנושא Alpha, האם נסכים שידע צריך להיות לגמרי מקושר ברשת ומאפשר מעבר מאחד לשני? לא יודע כמה מכם מכירים את כמה מהכלים הנוספים שאפשר להלביש על ויקיפדיה עצמה. חלקם עובדים גם יפה מאוד בעברית, למשל המערכת הזאת שאפשר לעשות בשימוש מאפשרת לראות את הקריאות של מידת הקריאה או פופולריות של נושאים שונים בוויקיפדיה, או המערכת הזאת שמאפשרת לראות את הפריסה הגיאוגרפית של התעניינות בוויקיפדיה. אני ממליץ למי שלא ביקר בהאטנוט, בכתובת הזאת, לבקר ולראות ממשק אודיו לפעילות בוויקיפדיה. זה דף שמבטא בצורה של צלילים את העריכות הנערכות כעת חיה, ואפשר לבחור איזה שפות אנחנו רוצים לעקוב אחריהם, אפשר לראות את ההבדל בין עריכות לבין מחיקות, אפשר לראות את הגודל של העריכה, אפשר לראות את רמת הפעילות, ממש את לשמוע את הלב הפועם של עולם האורחים. ביקור שאני ממליץ עליו למי שערך משהו אחד או שניים בוויקיפדיה, כי אפשר ממש להתחבר בצורת אודיו. מי שלא מכיר את היסטוגרפי.io ממליץ על ביקור גם כן, אתר שאסף את כל הערכים בוויקיפדיה האנגלית, ומאפשר לראות את כל הדברים שקרו בו זמנית. כל עמודה של נקודות פה מייצגת ערכים שעוסקים במשהו שקרה בו זמנית לאורך כל ההיסטוריה. אתם זוכרים, A.J. Jacobs התרברב שהוא קרה על 10 מיליארד שנים בהיסטוריה בבריטניקה, פה אפשר ממש להצביע על כל נקודה, ולראות את הערכים שאליהם היא מתייחסת, לראות את הדברים שמתרחשים באופן סינכרוני באותו זמן, ולראות את מה הדברים מתקשרים אליהם באופן תמטי. זאת אומרת, ממש להסיר את הליניאריות של סידור על פי א' ב', ולקבל סידורים אחרים, במקרה של היסטוריה, סידורים שהם כרונולוגיים. זה אפשר לבלות ערב שלם או אפילו יותר, רק בשיטוט פה ממליץ למי שלא היה, היסטוגרפי. .io. לפריקים של נתונים אני ממליץ על האתרים של ויקימדיה סטאטס, שם יש נתונים על המשתתפים בוויקיפדיות השונות לפי שפות, פעילות, מידת עריכה. ישראל בכמה תחומים פה שוברת שיאים, לא בגודל, אנחנו לא גדולים כל כך, וגם כאן, גם אלה נתונים של ויקימדיה סטאטס, אתם יכולים לראות את העריכה למספר העריכות בדקה, בוויקיפדיה העברית זה בשורה השלישית מלמעלה הימני ביותר, 6 עריכות בדקה בממוצע, זה בהשוואה לוויקיפדיה דוברת האנגלית, שם יש 100 ומשהו עריכות לדקה, אבל מבחינת יחסי הכוחות, מבחינת מספר הדוברי האנגלית אנחנו הרבה יותר גדולים, הוויקיפדיה העברית היא אחת מהאינטראקטיביות ביותר, המשתתפת ביותר. כל מי שערך קצת יהיה מעוניין גם בזה וגם בשאלה, באיזה מידה קראו ערך כזה או אחר ומתי, והאם הייתה עלייה או ירידה בקריאה של ערך כזה או אחר, גם על הנתונים האלה זמינים בוויקימדיה סטאטס. מי שמתעניין בפילוסופיה שמאחורי הקשר בין דברים ובין חיפושים,
מומלץ לגלוש לאתר הזה xefer.com/wikipedia, שמאפשר לראות את הקשר של ערכים שונים לפילוסופיה. אין לי זמן להיכנס לפרטים, מציע שתיכנסו ותסתכלו בעצמכם. לקראת סיום רוצה לעשות שלושה דברים. אחד, להגיד, תראו, הסיפור הזה של גישה למידע, הוא סיפור שמרתק בהקשר מסורתי יהודי. קשה לנו קצת להודות בזה, אבל עד סוף המאה ה-19, קריאה או כתיבה הייתה דבר שמור רק לגברים, וצנע אורנה היה אחד מפורצי הדרך בהנחלת דעת לנשים, והנחלת דעת לנשים בקרב בנות ישראל היה דבר שהלהיב ציירים, אמרו זה דבר חדש, ותראו, יש ממש עולם שלם של ציור שמתייחס לעניין הזה של נשים כותבות, וכמו שרבים מכם יודעים, הסיפור של פתיחת ויקיפדיה לכתיבה של נשים ועודות נשים, היא נושא חשוב, נושא חשוב לעמותה שלנו ונושא חשוב מבחינה ערכית וחברתית. זה התחיל בצנע אורנה, שיצאה, כמו שאתם יכולים לראות, גם בסלבוניה וגם בז'יטומיר וגם בווילנה וגם בעוד הרבה מקומות אחרים, בתחילת המאה ה-19, בסוג של ההתפרצות של תנועת ההשכלה. צנע אורנה עדיין היה פתרון לא מלא, אבל בעקבות צנע אורנה אפשר לראות ממש צמיחה אקספוננציאלית של העמדת מידע לרשות נשים. אני רוצה לטעון שהעמדת מידע לרשות נשים הוא מקרה פרטי של עיקרון יותר רחב שאנציקלופדיות מקוונות מאפשרות אותו, וזה בכלל שקיפות והנגשת מידע. הנגשת מידע של ארכיונים, הנגשת מידע של צילומים, הנגשת מידע של נתונים בוויקי נתונים. לא אלאה אתכם פה, אבל אתם מוזמנים לחפש באינטרנט, יש רקע לנושא, על הסיפור של הפתיחה, מה שקראנו לו בעמותת ויקימדיה, פרויקט שחרור התמונות לרשות הציבור, פרויקט שהיה לפני שנתיים בעמותת ויקימדיה, ששחרר במרכאות כפולות מהרבה מאוד עמותות ותמונות והעלה אותן לרשת. אני לא אראה לכם פה, אבל בין השאר באמצעות התמונות האלה שאפשרו העלאה של תמונה של חדר תימני בירושלים ב-1925 וחדר של בית ספר של זרם העובדים בתל אביב באמצע שנות ה-30, גיליתי תמונה של אמא שלי שלא ידעתי שהיא קיימת, שהייתה תלמידה בבית הספר הזה, תמונה ששכבה באיזה ארכיון ללא הופכין. התמונות האלה והפרויקט הזה של שחרור תמונות הוביל לכתיבה, אני חושב מעניינת, של מאיר שלו על עמותת ויקימדיה בתגובה להאשמה שנקראנו גנבים בלילה, אבל אישנו את מקטרת השלום. יש עכשיו שיתוף פעולה מאוד פורה בין ויקימדיה וארכיונים, וזה נושא מעניין. סיפור של אנציקלופדיות לא מסתיים בויקיפדיה. ויקיפדיה היא גם היא רק שלב ביניים. אנחנו יותר ויותר רואים את הציבור שולף את הידע הנדרש לו ממקורות אחרים, למשל מיוטיוב. יוטיוב הפכה להיות גם היא מקור מידע, הרבה פעמים התחנה הראשונה שפונים אליה. כל כך כך שהתיאטרון העירוני בחיפה העלה מחזה על הנושא הזה. מחזה של התיאטרון העירוני בחיפה שעוסק באיך לקום מכיסא. הצגה בהשראת סרטוני How To ביוטיוב. ואנחנו צריכים לראות את זה בהקשר, אולי עכשיו כשיחזרו הצגות לבמה, גם אפשר, גם תועלה הצגה הזאת שוב לבמה, אני ממליץ לחפש את זה, יוצא מגדר רגיל. ועוד יותר מיוטיוב, פחות בארץ עדיין, כל העולם של מה שנקרא Smart Speakers, של ביקסבי וגוגל אסיסטנט וסירי ואלקסה ודומיהם, שיותר ויותר מהווים המקור שאליו פונים אנשים כדי לקבל את התשובה, אולי מקור ש... Alexa can help you out with virtually anything from your grocery list to playing your favorite song, can also give you assistance with math. Take a look. Five minus three equals two.
I mean, I would have gone with a multiplication problem or long division personally. But still, a mom in New Jersey caught her son using Alexa to cheat on his math homework. She was surprised since math is his favorite subject. From now on, וזה מזכיר לי את התלונות המוקדמות נגד ויקיפדיה. מה אתם נותנים לילדים גישה לידע כל כך בקלות? אנחנו לא יכולים לתת להם שיעורי בית יותר, כי הם מעתיקים ישירות מויקיפדיה. והתשובה שאומרת אולי שיעורי הבית שנותנים הם לא ראויים, אם אפשר להעתיק מויקיפדיה, היא בדיוק התשובה לאלקסה שפותרת תרגילים בחשבון לילדים. אז אנחנו חוזרים לאנציקלופדיה, שהאנציקלופדיה הראשונה שאני קניתי הייתה בדיוק כך, סוכנת שעברה מדלת לדלת ודווקא בדלת ומכרה לנו בהון תועפות את הגרסה הראשונה של האנציקלופדיה שקנינו לטובת הילדים. אני בשקף אחרון רוצה להציע, אספר לכם, על ארבעה כיווני מחקר שעמיתיי, תלמידיי ואני עובדים עליהם, שכל אחד מהם אולי יצית אצל מישהו מכם עניין. הסיפור של האם לחפש לעומק או לרוחב, והאם מחפשים לעומק או לרוחב, עומד במרכז הדוקטורט של דוקטור סיימון גבעולי, שמצא שיש הבדל גדול מאוד בין מי שמחפשים בוויקיפדיה לעומק או לרוחב. לא אלאה אתכם בכל פרטי המתודולוגיה, הדיזרטציה שלו זמינה אונליין, מי שרוצה לקבל יותר פרטים שישאל, אבל אני רק אגיד, הסיפור של איך מחפשים לא פתור. בגלל שיש כל כך הרבה אפשרויות של איך מחפשים, הוא לא פתור. דוקטורט של לידיה ג'רייס עוסק בעובדה שבתוך ויקיפדיה מתנהל דיון כבר 20 שנה בשאלה האם ויקיפדיה צריכה להיות נוקדנית ושל אליטות, וכזאת שלא מאפשרת לכל נושא להופיע בה, ושיש הרבה מאוד דיוני מחיקה והרבה מאוד מחיקות, זה מה שנקרא exclusionary policy, לבין אלה שאומרים, יפרחו אלף פרחים, תנו לכל ערך להופיע, ובלבד שהוא יהיה מבוסס על ציטטות חיצוניות, ועומד בכללי האמת. מסתבר שבין 260 ויותר הוויקיפדיות בלשונות השונים, יש הבדל עצום בבחירה במדיניות. הוויקיפדיה העברית נוטה להיות יותר נוקדנית ובררנית, ויקיפדיה באנגלית נוטה להיות הרבה יותר פתוחה, לידיה השוותה את הוויקיפדיות בסינית, וזו שבערבית וזו שבספרדית, יש לה כמה נתונים מעניינים על המוצלחות של גישה כזאת לעומת גישה כזאת. זו שאלה פרקטית, מאוד מעניינת. אני אזכיר שבני בורנפלד הוא בן חלק חבר בקהילה, גם אני חבר בה, שעוסקת בשאלה של מוטיבציות. איך נעודד? בימי הראשונים של ויקיפדיה השתמשו בטכניקות של badges, של סמלים, שהקהל נותן פרסים וירטואליים, בכאילו, לאורחים, למתקנים, לתורמים, למתחזקים, למתרגמים וכיוצא באלה. זה קצת דח, אבל לא ברור שפיצחנו את השאלה איך נטפל במוטיבציה לאורך זמן. בעמותה אנחנו אומרים אולי נעסיק אנשים שלומדים באוניברסיטאות, אולי נפנה לכיתות של מחוננים, אולי נעודד פנסיונרים, אולי נעשה דברים אחרים, כל אלה הם חלקי מוטיבציה. אם נרצה שאנציקלופדיה תמשיך להיות עדכניות, הסיפור של מוטיבציה ימשיך להיות בראש מעיינינו. אני רק אזכיר שהתפיסה שהמידע הוא חופשי ונגיש לכל, הוא בעייתי במיוחד, כי המוטיבציה הכי טבעית, הכי אוטומטית, הכי מתבקשת, הכי אינסטינקטיבית של כולנו, היא מוטיבציה כספית, ואת זה הוצאנו מכלל דיון כבר על ההתחלה. הנושא האחרון, נושא שעמית רחבי ואני כמה שותפים עוסקים בו, זה השאלה של המבנה הרשתי של תכנים. יש את רשת הקשרים בין אנשים, מי למשל עורך למי? מי למשל קורא את מי? ויש את הרשת של התכנים, מי מתייחס, איזה תוכן מתייחס לתוכן אחר? הכי מעניין, מהו האוברלאפ בין שתי הרשתות האלה, הרשתות האנושיות, כי בסופו של דבר ויקיפדיה, כמו שאר האינטרנט, זה תוצר אנושי. של אנשים שיש ביניהם קשרים, יש אנשים שהם מובילי דעה ושהם במרכז ושהם
משפיעים, ויש אנשים שהם בשולי המרכז, יש אנשים שהם בעלי כוח השפעה וכאלה שהם יותר ויראליים. מה הקשר בין מבנה הרשת של אנשים למבנה הרשת של תכנים? זוכרים שהבטחתי לכם לחזור אל התמונה של האיש המאיים בספר בהתחלה, בהתחלה? אז לסיום בואו נראה עוד ציורים של אותו קארל שפיצווג, שבתחילת המאה ה-19 מצייר את התהליך הזה של לחפש מידע בספרייה. אני מת על הספר שהוא מחזיק בין הברכיים, ועוד ספר שהוא מחזיק מתחת לבית השכי, וספר אחד הוא מחזיק עם הבוים בדף פתוח, ספר אחד קרוב לעיניים כי הוא קצר ראי, ונשאלת השאלה האם עמידתו המסוכנת קצת על הסולם נהייתה קצת יותר, פחות מסוכנת, קצת יותר יציבה בעידן של ויקיפדיה. אני מודה לכם, ואני לא יודע מה הנוהג, אם אתם רוצים לשאול שאלות או להגיב תגובות, או סתם להגיד חג שמח. אם אפשר, משפט אחד, השבוע ויקיפדיה הודיעו על מהפכה, הם יספקו תכנים מיוחדים בתשלום, וזה השינוי הגדול. אני חושב שהזמינות בחינם של השדרה המרכזית של ויקיפדיה, ויקי נתונים, ויקי שיתוף, ודומה להם מובטחת לעוד הרבה שנים. כן, כן, זה לא במקום החינם. האם אנחנו נמשיך להשתמש בויקיפדיה כמו שהיא, או שגם היא תופעה חולפת, בגלל למשל בסמארט ספיקרס, בגלל למשל המעבר ליוטיוב, כי העניין החזותי כל כך תופס או שווה את העיניים. כל הדברים האלה נושאים בין השאר למחקר, ובוודאי לסקרנית. עד כמה, אגב, הזמינות של המידע תורמת גם, נאמר, לזמינות של מידע ממקומות, נקרא לזה, מרוחקים יחסית? זאת אומרת, פה יש אולי איזשהו פרדוקס מסוים. אתה דיברת על זה למשל שיש לנו ויקיפדיה בהרבה מאוד שפות, אבל אם אתה מסתכל על האינטרנט בכללותו, אז בסופו של דבר הכל מתכנס לאנגלית ולמוקדי ידע מסוימים. אתה יודע, בשנת 1995, עשינו כנס במכון טרומן באוניברסיטה העברית, זה היה לפני 26 שנים. והיו שם שתי פלוגתות בכנס הזה. אחת הייתה, איך קראו לו, היה מבקר התרבות של הארץ, נפטר 5 שנים אחר כך שכחתי. יורם... ברונובסקי. ברונובסקי. בדיוק, כן. הוא תקף את כל האינטרנט. הוא אמר, האינטרנט הזה זה דבר נורא, הוא עושה את החיים קלים מדי, תרבות קיימת רק כשיש קושי להגיע לדברים, ובכלל אתם הורסים את התרבות. עם אצבע צרידה מופנית אליי, כאילו אני מייצג את האינטרנט. זה לפני 26 שנה. כמובן שהאינטרנט מכילה הרבה זה, ובמובן הזה הוא צודק, אבל היא גם מכילה הרבה מאוד פנימיות. פלוגתא השנייה באותו כנס הייתה על השאלה האם האינטרנט יהרוג את כל השפות האחרות. והיו מי שטענו שהאנגלית תשתלט, אמרו, האופטימים חושבים שהאנגלית תשתלט, הפסימים חושבים שהסינית תשתלט, אבל בכל מקרה תהיה השתלטות, תהיה האחדה של שפה אחת דומיננטית, הגמונית, והיא תמחק את כל השאר. אני חושב שהוויקיפדיה מוכיחה את ההפך. אני לא בטוח שזה טוב, זאת אני הייתי רוצה שתהיה לנו איזושהי אספרנט, ואני יותר זמן רופי בתפיסה שלי, אבל העובדה לנגד עינינו היא שתרבויות מקומיות משתמרות, יש כמובן שפות שנעלמות, יש כמובן תרבויות שלמות שנמחקות, אבל הרבה עשרות, אם לא 150 או יותר, שפות מבוצרות מספיק כך שהן תשרודנה את הסערה הזאת. והנה, case study זה הסיפור של ה-smart speakers. ה-smart speakers לא מגיעים למעמדם שישנו בצפון אמריקה ובאנגליה, וכאן בישראל, כי הם עדיין לא תופסים את המבטא הישראלי, והמבטא הישראלי ייקח לו זמן, כנראה אני לא מבין ברזי הטכנולוגיה הזאת מספיק, אבל אנשים לא עברו לאנגלית רק בשביל ליהנות
מגוגל אסיסטנט וסירי, אלא הם מחפשים את העברית. בעובדה, תרבויות מקומיות אפילו מצליחות להיוולד מחדש, הוא דוגמת העברית, ומצליחות להשתמר אם יש להם מומנטום משלהם. אנחנו רואים את זה בוויקיפדיה, ואנחנו נראה, אני חושב, זה אולי מבחינתי החלק הכי מעניין, אנחנו נראה לאורך זמן יותר תרגום אוטומטי, יותר יכולת לעבור משפה לשפה, אבל גם יותר שוביניזם, יותר דבקות בשפה המקומית, כי ביאליק כתב בעברית, ואלתרמן, אתה לא... איך אמר ביאליק, מה זה שיר? שיר זה מה שאתה מפסיד כשאתה מתרגם משפה אחת לשפה שנייה. זה הליריות, וכולם יודעים את זה, שאי אפשר... ביידיש זה נשמע יותר טוב, זה הצורה להגיד את זה. ואני חושב שזה נכון גם לגבי אנציקלופדיה. אוקיי, טוב, אז תודה רבה שזף. היה באמת פותח ככה את הראש להרבה מחשבות וכיוונים. תודה רבה לכולם, לכל מי שהיה כאן הערב. נתראה. תודה, וחגים שמחים ובחירות טובות. תודה רבה רבה שזף, היה מאלף, באמת, ככה לרוץ ולקרוא את הספרים, רק אני צריכה את הזמן לזה, אבל זה יקרה בסוף. נהדר, תודה. לא, הספר לא מת. אצלי הוא בטח לא מת. אני עוד חיה על הריח. לילה טוב לכם.